אחי הרב דניאל, השם ישמור אותו, סיפר שפעם הוא הלך למקווה בערב שבת, שיצא מן המקווה ורואה שתי ילדים חסידים, חסידים כאלה קטנים, בגיל 8, 7, 8, יוצאים מהמקווה, נוטלים ידיים, ואחד אומר לשני, סרוליק, אתה יודע מה קרה לי היום באוטובוס? אתם יודעים, הוא יצא מהמקווה, הפעות שלו מסולסלות, מים יורדים מהפעות, מסתובבים, סללו, מטפטפים, עושים סיבוב. אתה יודע מה קרה לי היום? אמר לו, מה קרה? אח שלי אומר, אני מתי אוזן, נשמע מה הוא אומר לו. עליתי לאוטובוס, וישב שם נהג שמן, הבטן שלו, מסובב את ההגה עם הבטן שלו. ככה. טוב? איך שעליתי, מה הנהג אומר לי? תשמעו נהג, איזה תת רמה. עם מי אתה מדבר? עם ילד קטן? וגם הקטן הזה עשה עם חפורפרה, כי הוא לומד תורה. הוא אומר לו, דוס, אתה דוס, כן? אתה יודע שאני מרחם עליכם, אתם הדתיים? אומר לו, למה אתה מרחם עלינו? אומר לו, אמרתי לו, למה אתה מרחם עלינו? אז הוא אמר לי, תראה, אתה הולך ברחוב, אתה רואה, יש איזה בחורה יפה, אז הוא מוכן להסתכל. אז אתם מסכן, אז אני מרחם עליכם. אמר לו, ומה ענית לו? מה עניתי לו? אתה חושב שאני פראייר? למה אמרתי לו? אמרתי לו, יותר מה שאתה מרחם עליי, אני מרחם עליך. שאל אותי למה. אמרתי לו, תראה, אני, אם אני רוצה לא להסתכל, אני יכול. אתה, אם אתה רוצה לא להסתכל, אתה לא יכול. אתה נוסע עם האוטובוס, נכנס בתוך הקיר. מה הנהג אמר לו? טוב, כנס, כנס, יש אנשים. בטח, כנס, כנס. הקטנצ'יק הזה עשה לך פורפרה. הוא גילה לך את האמת, שאתה חתיכת אפס. שאתה לא מסוגל להשתלט על עצמך בלירה. מראה קטן מוציא אותך משלוותך. אתה משתגע. לא ראיתי. איך תראה? שמת את העיניים שלך שם, היה מהבול. העבר עיניים מראה עוד שעה, בדרכך חייני. מה דוד אמר? מה ציפית? אתה בא לשמוע משהו שאתה יודע שאסור לשמוע, לשון הרע. אם אתה יודע שאסור לשמוע, אתה... שנייה, חייב לשמוע. מה אתה חייב? במי אתה חייב? אתה משובד למישהו? כן! אתה משובד לעצב שלך.